פעם הייתה תוכנית של חיים הכט, יצאת צדיק. היו מזמינים מישהו שיתקן את המקרר, שיתקן את הרכב, שיתקן את התנור, והיו מצלמים אותו במצלמה נסתרת. לראות, מה הוא יעשה? הוא ירמה, הוא יגיד את האמת, הוא יגיד מחיר פחות ממה שהוא צריך באמת לשלם, וייצא צדיק או לא. תסגרו איתו חשבון. אם אנחנו היינו נבחנים ככה, והיינו יודעים שעכשיו מישהו מצלם אותנו מהצד, היינו נופלים בפח הזה של להתנהג לא יפה? לא היינו עושים את זה, נכון? הקדוש ברוך הוא מסדר לנו עכשיו תקופה מדהימה. תקופת הקורונה זו תקופה שכולנו נכנסים הביתה, ואנחנו בעל כורחנו צריכים להיות יחד עם בני הזוג כל היום, צריכים להיות יחד עם הילדים בבית כל היום. מה עושים? אם היינו יודעים שיש מצלמה נסתרת עלינו, שהקדוש ברוך הוא עכשיו בוחן אותנו, אנחנו רגעים לפני גאולה בעזרת השם, גאולה אמיתית שכבר כל הסימנים בה התקיימו. הקדוש ברוך הוא עכשיו רק רוצה לברר מי יהיה חלק מהגאולה, ואיך הוא מבררים את זה? דווקא בבית. איך את עם בעלך? איך אתה עם אשתך? כמה סבלנות יש לכם לילדים שלכם? הרי זה הילדים שלכם. ברור שאם את חלילה חס ושלום, במצב של להיות בבית חולים עם הילדים חס ושלום, או במצב של לאבד את הנישואים, היינו מתייחסים אחרת, היינו מתנהגים קצת אחרת. עכשיו אנחנו נמצאים במקום של מבחן. רבי אברהם אזולאי, בעל החסד לאברהם, זקן זקנו של החידה הקדוש. הוא כותב דבר מבהיל. הוא אומר שהאדם לא נכנס לגן עדן עד שאשתו תעיד עליו. והאישה לא נכנסת לגן עדן עד שבעלה יעיד עליה. למה צריכים שדווקא הם יעידו? בגלל שאנחנו בכל מקום בעולם שהיינו עד היום, בעבודה, בלימודים, בכל מקום, שמנו מסכות. יש לנו מסכה לשוטר שעוצר אותנו בדרך, יש לנו מסכה לרופא, יש לנו מסכה למורה, יש לנו מסכה לחברים, ולכל מיני סוגים חברים אחרים יש לנו מסכה אחרת. אבל בבית, אני מי שאני באמת. אז המבחן האמיתי שלנו זה עכשיו. אם היינו יודעים שמצלמים אותנו, היינו מנצלים את הרגעים האלה להיות ולהיראות הכי טוב שיש. אז לנצל את הזמן הזה, כי זה הזמן של ההתעלות הכי גדולה, ועוד רגע, עוד רגע, תגיע הגאולה האמיתית, תשמע שופרו של משיח, אנחנו נוכל להגיד לו, ברוכים הבאים, התכוננו אליך. תודה רבה.